נקרא על שמה, שנעבור את החווה, נספר איך הוא קשור לעניין, אולי פה כבר ניתן מילה, מכאן נתחיל במסלול רגלי, מהחווה יותר נכון, ובאופן כללי המסלול הולך פחות או יותר בציר צפון דרום, לאורך הקמר, לאורך הרכס של הכורכר, שהוא אחד הרכסים החשובים בארץ, בוודאי במישור החוף, ואנחנו נזכה להיות בסיס של הרכס הזה, מה שנקרא נקודה 138.5, שזה מה שאנחנו קוראים משלט, לב משלט חוליקת, המשלט העיקרי של חוליקת, ולאחר מכן נדרים ונגיע ליחידת הנוף של יער ברעם, עד שולי גברעם, כמובן גברעם. טוב שאתם ערניים, בטח בבוקר עוד. רק ניסית אותנו. כן. לא, לשון לפעמים עושה את שלה, אתה אפילו לא... קוראים כל מיני פלונטרים בלשון לפעמים. צריך להיות ערני לזה. ובגברם, אנחנו לא נגיע לקיבוץ ממש, אבל נהיה קרוב אליו מאוד. ובקצה היער, ברגע שמגיעים לגדר של השמורה, אנחנו נעצור כדי לעמוד בלוח זמנים סביר. שקייעות ליום שישי. אז זהו, אז זה פחות או יותר. בדרך נחלוף, אמרתי, על פני ארץ חקלאית, על דגשים של תש"ח, וגם אנחנו נמצאים בארץ הנפט, כן, נבח, אבל ארץ הנפט של מדינת ישראל, ולכן פה ושם נראה חרגולים, נראה מיכלים, לא הכי יפים, אבל בכל אופן זה משמח שגם בזה, לא יודע אם לקרוא לזה התברכה הארץ, אבל כי כמויות הן לא משמעותיות בכלל, אבל מעניין לראות גם את השילוב הזה בתוך הנוף, ונעבור ממש ליד כמה יחידות הפקת נפט, אחת מהן עובדת מעת לעת גם בימינו. זהו, אני אקצר ונגיע ישר לנקודה עצמה. אנחנו בראש המסלול, החווה שנמצאת כאן ממערב לנו היא חווה מבחינת השטחים פה ששייכים לה, היא חווה עצומה, החווה הכי גדולה בארץ, ומי שקשור ביסודה הוא דמות לאומית, היסטורית מעין כמוה, הוא נתן ילין מור, שכמו שאנחנו יודעים, ההקשר העיקרי של פועלו בארץ הוא בכלל הקשר ביטחוני, כיוון שהוא היה בארגון הזה שנקרא לחי, לוחמי חירות ישראל, היה קצת בלגן בהנהגה, ולא הייתה היררכיה יותר מדי ברורה, אבל הוא היה בהנהגה הבכירה ביותר, יחד עם ישראל אלדד, כאשר שמיר רוב הזמן ישב בכלא. לא רק זה, גם זה היה בתקופה אחרי שיאיר נרצח, אז היה את השלושה שמילאו את התפקיד. נכון, הוא בכל אופן בהנהגה הכי בכירה שיש, ושותף להחלטות הקשות ביותר של לחי. אז מילה אחת או שתיים לטובתו של נתן ילין מור, שהוא אדם מאוד צבעוני ומאוד מיוחד, בוקר טוב. ולכן בהחלט ראוי, הוא לא קיבל הנצחה של ממש במקומות אחרים, והמשפחה הנציחה אותו כאן במצפה נתן על רקע זה שיש לו קשר אמיץ לנוף הזה שאתם רואים כאן ממש סביבנו, לחוות מרים. אבל נתחיל דבר דבור על אופניו, נתחיל בסדר. נתן נולד ב-1913, הוא יליד מזרח אירופה ומשהו שיהיה אחר כך בלרוס, אבל חלק מרוסיה הצארית, גדל בעיר גרודנו, אביו גויס לצבא ולא חזר במלחמת העולם הראשונה, ולכן נתן גדל בבית דל ביותר, בתנאים של פעם לא היו שום תרומות כלכליים ללכת לצבא, מי שלא חזר זה היה אסון עצום למשפחה מכל הבחינות, והאימא התמודדה עם גידול שלושה ילדים, והוא עבר ילדות די עשוקה. בגיל קרוב לבגרות שלו, גיל בר מצווה וקצת יותר, הוא החליט לעזוב את בית הוריו, את בית אמא למען האמת, חזר לעיר הולדתו גרודנו, ושם הוא פתח בעצם בהליך שצירף אותו לתנועה הציונית, הוא הצטרף ללימודים במסגרת תרבות, וחיזק את הקשר לתנועת נוער ציונית, והצטרף עם הזמן לביתר, לתנועת ביתר, התגלגל לוורשה, הלך ללמוד הנדסה, הוא היה אדם חכם, אדם בעל יכולות רבות, גם כתיבה, גם מחשבה פילוסופית, וגם מהנדס, גם איש ריאלי, איש של לימודים ריאליים. הוא היה רב אופקים, רחב אופקים. ובוורשה הוא הפך להיות אחד מהחשובים בתנועת אצ"ל. ואז, אני קפוץ מהר קדימה, ב-1937 קורה המפגש שנתן ילין מור בספר הזיכרונות שלו,
בשנות תרם, משהו כזה, זה שם הספר, מספר שהוא הפך לו את העולם. שינה את כל מחשבותיו, אומר, לאחר הפגישה הזאת הייתי אדם אחר. אדם שמחליט להקדיש את עצמו לעם ישראל בפתרון הציוני בארץ ישראל. ואותו אדם הוא? לא, דווקא לא ז'בוטינסקי. יאיר שטרן, יאיר זה שמו המחתרתי כמובן, מי שהקים את לחי, אז עדיין איש אצל ב-37, זה בדיוק קצת לקראת ההקמה של לחי, ויאיר בוורשה גייס את נתן כל כולו למען הקמת תאים של אצל, שניסו להשיג נשק מפולין לאצל. זה היה מהלך מאוד מעניין מהצבא הפולני. ונתן התרוצץ בכל פולין ובכל מזרח אירופה והתבלט ביכולות הארגוניות שלו והשכנוע שלו ורמת הדיבור שלו, הנאום שלו וכדומה. ואז נופלת מלחמת העולם השנייה, וכמו יחד עם משפחת בגין, גם נתן ואשתו בורחים מאזור ורשה ונודדים לכיוון וילנה. בגין יתגייס לצבא אנדרוס, כמו שאתם יודעים, ויגיע לכיוון אסיה כדי להימלט מהנאצים יחד עם הצבא, שרידי הצבא הפולני הזה, ויגיע לארץ ישראל יחד איתם דרך פרס. נתן הולך בכיוון אחר, הוא מצליח לקבל היתרי יציאה אחרי זמן מסוים בוילנה לקראת הכיבוש הנאצי שלה, הוא נמלט, וב-41 הוא עולה לארץ ישראל, ואז מתחיל הפרק הלחימתי שלו. אמנם הוא בלחי, אבל תמיד נתן הוא יותר איש המדיניות של לחי, איש של היחסי חוץ, האיש יחסים עם התפוצות, עם גיוס הכספים, עם הצד הארגוני, עם התפיסות האידיאולוגיות העמוקות של התנועה הזאת. כאשר הוא תמך בביתר? הוא היה בתנועת ביתר מגיל 14-15, משהו כזה. אבל ביתר סוציאליסטי, לא ביתר. חכה, איך נגיע לשסע הזה? לכן אמרתי, הוא איש רב ענפין. ובאותם שנים הוא הולך עם הכיוון הרגיל, הוא נשלח מטעם הנהגת לחי לפעילות בסוריה, עיראק, ובאזור העיר חלב, למגעים עם כל מיני גופים יהודיים ואחרים כדי למצוא איזה דרך למלט את יהודי הבלקן לארץ ישראל. והבריטים עולים עליו ועוצרים אותו, ואז הוא מצטרף לשמיר, וגם הוא נזרק לכלא הבריטי. הוא מובל לארץ והוא נכלא במזרע, והוא היה שם, יהיה לו חודשים, ואז מעברים אותו ללטרון. ובלטרון הוא מצליח לארגן קבוצה של בערך 20 איש שחופרים מתחת לאוהלים, מתחת לצריפונים שם, ומצליחים לעשות מנהרה של עשרות מטרים בלי שהבריטים שמים לב, לאט לאט, וערב אחד הם נעלמים. כל ה-20 האלה נעלמים, נתן בתוכם, ונתן מיד מצטרף חזרה להנהגה של לחי. אני קופץ עוד קדימה, והוא מעצבים באותה תקופה שזה הוא וישראל אלדד, הם אלה שעומדים ומנהיגים את הצד הפעלתני, אקטיביסטי מאוד של לחי. אבל ב-45 נתן תמיד פתוח לערוץ של הידברות עם כל חלקי העם. הוא מאוד אדם של רוחב, שהולך הוא לא קיצוני לכיוון אחד, בפחות אז, ולכן הוא בהחלט יוזם, הוא מצטרף ליוזמה של הקמת ברית בין תנועות המרי, ומקימים תנועת מרי עברית מאוחדת שבה הם שותפים. זה בערך קורה ב-46, שהיא מאחדת גם את הגנה, את אצל ואת לחי. קורה דבר כזה בארץ, וזה לאורך צוק העיתים עם הבריטים, שהיה החלטה לרכז מאמץ ולגרום להם באמת לעזוב את הארץ, שהיה ברור שהם כבר רוצים לעזוב, רק צריך היה ללחוץ עליהם יותר לעשות את המהלך הזה. ונתן היה בהחלט בעד והוביל את המהלך. בין לבין הוא עדיין, לפני זה, עדיין מוליך ועומד בראש המחליטים, ואולי הוא המחליט לגבי, אמרתי, צעדים אקטיביסטיים. זה צעדים מאוד מאוד, איך לקרוא להם, בלשון נקייה, קיצוניים. בכל אופן, הוא עומד מאחורי התוכנית והאישור לביצוע ובוצעה של רצח לורד מוין בקהיר, שר המושבות הבריטי, לא פחות. ולחי מבצעת את זה והוא עומד מאחורי זה. הוא קשור גם כנראה באישור של התוכנית והביצוע של רצח הרוזן ברנדוט בירושלים יותר מאוחר ב-48. זה יהושע קודם. מה? לא אמרתי מי ביצע, אבל הוא הבוס, הוא המחליט, הוא זה שאישר את הפעולה. זה לא רצח, זה ניסול. מה? ניסול, זה לא רצח.
טוב, אני ידעתי שאני אלך פה במדמנה. בכל אופן זה נטילת חיים של דמות בינלאומית. אני לא, אין לי עמדה אידיאולוגית ברורה בזה, אני לא עד כדי כך נכנסתי לעומק של העניין, אבל בהחלט זו פעולה אקטיבית, קיצונית, שאמורה לשנות מפות פוליטיות. עכשיו, נתן לא מתנגד להחלטה של בן גוריון שאין מקום למסגרות לוחמניות ומדיניות אחרות מאשר מסגרות ממלכתיות, ולכן מיד שצהל יקום בסביבות לג בעומר 48 תשח, נתן מסכים לפרק את לחי, אבל כמו אנשי אצל, כמו בגין, לעשות את זה רק במרחבים של השפלה ומישור החוף, שהם חלק מהמדינה היהודית, ולגבי ירושלים שיש לה מעמד בינלאומי ועדיין מדינת ישראל לא החליטה מה היא עושה איתה ואם היא בית הבירה שלה ואיך יהיו דברים, כל המוסדות עדיין בתל אביב, לחי ואצל ממשיכים בפעולה, ואז קורה רצח ברנדוט. עדיין כשירושלים לא במעמד ברור ממלכתי ישראלי, נתן נעצר מיד, מובא לבית דין ונשפט לכמה שנים בכלא, אבל בסוף מלחמת השחרור, כבר סיפרנו על זה גם לגבי החבר'ה שהשתתפו כשהם ברובם אנשי לחי בטבח בדוויימה, אמרתי שהם יצאו חופשי מכל העניין הזה, כיוון שבערך בדצמבר 48 הייתה חנינה כללית בצהל לגבי כל מה שקשור למלחמת השחרור. תספסתי טיפה, מי עצר את נתן? זו נקודה שעלית על נקודה יפה, לא ברור לי לגמרי, עדיין היו נציגויות בריטים בירושלים, ואני חושב שזה מדינת ישראל עצרה אותו. והוא ישב בכלא בזמן מלחמת השחרור? לא, זה ממש סוף מלחמת השחרור. זה ממש סוף, ישב זמן קצר, הוא היה במעצר עדיין, זה אפילו לא היה עדיין כליה של ממש. באותו לילה, בן גוריון נתן הוראה לאסוף את כל הלחם, הוא פירק את הלחם בירושלים. אבל הייתה מדינה. הייתה מדינה, ממאי. זה קרה ב... המשטרה הוקמה. משטרת ישראל על בסיס קצינים בריטים, המפקד המשטרה אותו שהמשיך את התפקיד שלו משלטון בריטי לשלטון היהודי, הוא קיבל הוראה מבן גוריון לאסוף את כל הלחי, כל הלחי נכנס לכלא לתקופה מאוד, לאיזה חודש, חודשיים. כן. בכל אופן, אין ספק שברנדוט היה לו פוטנציאל הרסני לגבי מדינת ישראל. זה היה ברור, כי הוא ניסה ליצור תוכנית שהיא מבחינתנו אפילו יותר גרועה מתוכנית החלוקה. זאת אומרת, חלק מהנגב לקחת לנו ועוד כל מיני דברים, ואני לא יודע אם זה היה טוב או רע מה שהם עשו, אבל בכל אופן נמנע כנראה מימוש הפוטנציאל. אבא אבן כתב במסמך סבור שזה טוב. טוב. לא כתב שאמרו אותו, זה טוב. זה טוב שהוא סת... נכון, בדיעבד, עצם התוצאה הייתה חיובית, מבחינתנו. בואו נדלק קדימה. עכשיו נפתח פרק חיים מאוד מעניין. ומדהים לגבי, מדהים במידה מסוימת לגבי נתן. נתן עבר תהליך שהוא על הרקע, תזכרו את הרקע המשפחתי שלו ואת המצוקה הגדולה שהייתה במשפחה ואת הגדילה שלו באזורים הדלים של רוסיה. הייתה לו נטייה חברתית, סוציאליסטית או סוציאלית מאוד עמוקה, וזה בא לידי ביטוי שכאשר הוא הצטרף לכנסת הראשונה ברשימה שהוא וישראל אלדד עמדו בראשה, למעשה הרשימה הייתה בנויה משתי רגליים מוזרות קצת, אנשי יוצאי לחי שהם בעלי אוריינטציה אפשר להגיד סוציאליסטית אבל לא קשורה לברית המועצות באופן ישיר, ואנשים אחר, וישראל אלדד שהיו לכיוונים יותר חינוכיים, ערכיים, ערכים של ארץ ישראל, עם ישראל וכדומה וכדומה, והם כמובן לא כל כך הסתדרו. למזלם כנראה האידיליה הזאת או חצי האידיליה הזאת שביניהם החזיקה מעמד זמן קצר, כי גם הכנסת התפרקה רק עבור שנתיים מטעמי אי עציבות פוליטית, ולכן הסיפור הזה נגמר. אבל נתן הלך והפליג לתוך השמאל הישראלי. הוא חי עד שנת 80, במעיקר אחרי ששת הימים נתן הפך להיות אחד מהדוברים הגדולים ביותר של השמאל, ואחרי ששת הימים הוא היה בעד פתרון של חלוקת הארץ לשני העמים, מה שנקרא. והוא היה בהחלט דובר אקטיבי ביותר
עם יכולת ביטוי גדולה, הוציא עיתונים, והיה דובר אידיאולוגי משמעותי של הקו הזה. עכשיו, בינתיים, מה לפרנסתו? הכנסת הוא כבר לא היה חבר כנסת, ואז אנחנו מגיעים להקשר של המקום הזה. בתקופה היא, דברים הגיעו עד בתי המשפט. אלדד לא קיבל פרנסה, והיה צריך להגיע דרך בית משפט לזה שבן גוריון ירפה ממנו, ויתנו לו ללכת ללמד בתיכון. בטכניון. ואחר כך הוא הגיע לטכניון בתור מורה, אבל הוא התחיל בתיכון. גם זה לא נתנו לו, באזור רמת גן. ולגבי נתן ילין מור, ששמו דרך אגב בתקופה המחתרתית שלו היה גרה, לגבי נתן אין סידור, ואז פונה אליו יהודי כנראה ממוצא גרוזיני, קוראים לו אלי, איך? שבילי. שבילי, כן, לכן אני מנחש, השם קצת מסובך, יהודי בשם ליאון אליגו שבילי. יכול להיות שאני אפילו לא אומר נכון, אני מסיים כבר, והוא ממנה אותו להיות מייסד, מארגן, מנהל ראשי של עסקיו החקלאים, שפירושם בעצם של כל המרחב הזה שנרכש על ידי אותו יהודי, 5,000 דונם. ונתן מקים את החווה הפרטית הגדולה ביותר בישראל. עכשיו אנחנו נדלג אל החווה, מבחינה אסתטית הרבה אין מה לראות, אבל החווה עד היום פעילה במסגרות אחרות כבר של בעלות, ואנחנו נטייל במרחבים של העצומים. 5,000 דונם זה משהו כמו חצי רחובות במושגים שלי. היא מכירה את האדמות? עיר בינונית, חצי מעיר בינונית, זה גודל עצום. היא מכירה את האדמות או שהיא בעצמה? אני אגיד על הבעלות משהו כפי שמסר לי המנהל הפרויקט הנוכחי ישראל בהמשך שנעבור בחווה. אז בואו, עכשיו אנחנו לוקחים את כלי הרכב ומדלגים לנקודת החנייה הסופית בסככה, כפי שכתבנו לכם. זה משהו כמו 800 מטר מערבה. ששמה חוות מרים, היא קרויה בעצם על שמו, על השם של, נדמה לי שזאת אשתו של אותו ליאון אליגו שבילי, המיליונר הצרפתי, שרכש, זה לא חשוב, כולם יהודים, טובים. בשנת 54 הוא רוכש פה את משבצת הקרקע, כנראה מהאפוטרופוס. אני לא ארחיב על התופעה של חוות חקלאיות, זו תופעה מעניינת בפני עצמה. בסיור המשך הבא שלנו בעזרת השם, בלי נדר, או עליי אפילו אחד אחריו, נדבר על חוות שחריה באזור לחיש המזרחי, שזה ממזרח לקריית גת. אנחנו נגיע למקום הזה, שזה שם היום מחלף קריית גת של כביש 6. ושם אולי אני ארחיב קצת על התופעה הזאת של חוות, שזה חלק מהמאמצי תפיסת משבצות קרקע, פעם בצורת יישובים, פעם בצורת חוות ובלבד, והחוות תופסות גם שטחים חקלאים נרחבים ביותר. וחלק מהתפיסה של בן גוריון ואנשי ההתיישבות של ראשית שנות ה-50, איך למלא מהר את משבצות הקרקע שהתפנו מהיישובים הערבים שנעלמו, מהמפה, ולהראות נוכחות בשטח, כי היה ברור שכל הזמן יש לחצים של זחילה חזרה, ושוואקום הוא דבר שבסופו של דבר מתמלא. ולכן אל תתפלאו שמה שהיום נשמע לנו מוזר זה שאותו יהודי הצליח לארגן כאן רכישה בכסף של האדמה. הוא הגיע למשבצת קרקע מאוד גדולה, 5,000 דונם, כמו ששומעים. נתן הוא כמובן אין לו השכלה חקלאית, הוא יותר מארגן את זה מהצד העסקי, ואולי גם זה יותר סוג של הטבה איתו כדי שתהיה לו פרנסה. איש המקצוע האמיתי החקלאי הוא תושב באר טוביה, הוא שמו שמואל, כולם קראו לו מולה, מולה רמתי. דרך אגב, אני מחזיק ביד דף ששלח אליי מנהל המרחב הזה, הוא לא ממש חווה, שהם קוראים לו בכל זאת חוות גנים, שמו ישראל זיסק או זיסק, אני קראתי לו ישראל ואני לא יודע את שם משפחתו, איך לבטא נכון את שם משפחתו, הוא ממסורות יצחק, והוא ראש המרחב הזה, הוא ברקע שלו גדשניק, והוא נסר לי את האינפורמציה, כמו שאתם רואים, שלח לי את זה. אז הוא מספר שמי שהרזיק את המקום הזה והפך אותו לחווה פורחת, עד כדי כך שכשהיו סיורים של שר החקלאות משה דיין והביא לפה שרי חקלאות מהעולם, הוא בא להרשים אותם בצורת העיבוד הקרקע ובהצלחות ובתנובה וביבול של מרחב החווה הזאת, שהפכה להיות מעין מקום חלון ראווה.
אז מי שניהל את זה בפועל זה שמואל מול הרמתי מבאר טוביה, הוא כבר מזמן זל, לא עלינו, מכיוון שהוא היה בעצם סגן אלוף ברקע במילואים שלו, היה סגן אלוף בשריון, והוא במלחמת יום כיפור קרוב לתלת צועץ, ליד גשר פירדן. ליד גשר פירדן הוא נהרג. שמואל הזה, מולה, הצליח להביא את החווה להישגים עצומים, הישגים בינלאומיים, עד כדי שנתן כתב לו דברים מותחמים, אני אקצר. מה גידלו בעיקר? חיטה, כמו שאנחנו רואים גם עכשיו, סלק סוכר, אז בקריית גד התחילו להקים כפרנסה לעולים את סוגת, כן, שהייתה מפעל בראשיתו לסוכר, סוכר של קריית גד, של קריית גד, תחת הסוגת. היום כבר הרבה שנים אין יותר ייצור סוכר בארץ, גם באפול היה מפעל סוכר הרבה שנים. קוטנה, הם יבואנים. אורזים, כן. חיטה, סלק סוכר, קוטנה, שעורה, תירס, זה בצד של הגדש. חוץ מזה היה להם בסביבות 1,000+ דונם של מטעים, אגסים, תפוחים, משמש אגסים, וגם שקדים. אנחנו נעבור עוד מעט במטע גדול, די צעיר, ששינתו אותו מחדש, של שקדים, ותראו שהדברים ממשיכים. היה פה קוטנה, אמרנו. זה היה מעניין שבשנים הראשונות עדיין לא פיתחו את המיקון המתאים לקטיף של קוטנה, והקטיף של האלקטים היה ידני, כמו שעושים במצרים לאורך הנילוס, ולכן המקום הזה היה מאוד מפורסם לתנועות הנוער בשנות ה-50, כי היו עושים פה סוג של גיוס ארצי של נוער מכל רחבי הארץ, שהיו באים לעזור בקטיף של הקוטנה כאן בלחיש. אני קופץ, אמרנו שסגן אלוף מולה נהרג במלחמת יום כיפורים, ואז מיד בין התקופה, בין 67 למלחמת יום כיפורים, חלה הידרדרות ביחסים של המנהלים של המקום. אליגושווילי לא מצליח לקיים מערכת יחסים טובה עם נתן ילידור, אפילו הרמתי הוא מסתכסך, ואז שניים אלה מחליטים שהם עוזבים. והמקום מתדרדר ובעצם מפסיק להיות ישות כלכלית, וכיוון שאין וקום וכיוון שזה שטח פורה וחשוב ליישובים של האזור, בסופו של דבר הקרקע, החווה מתפרקת מבחינה משפטית ואליגושווילי מוכר אותה לבעלים אחרים. מי שניהל את המסע ומתן והצליח לארגן את מעבר הקרקע ליישובים כאן היה חיים נדיבי, שהוא באמת מהפועל המזרחי, שהוא היה יושב ראש אגף הקניות, אני קורא ממה שהוא כתב לישראל בפרטי פרטים. ובאביב 68 רכשו בסוף את החווה שלושה ארגונים, הפועל המזרחי, מושבי הדרום, שהנציגות שלהם פה זה כוכב מיכאל, שקיבל פה את האפשרות לעבוד, וארגון מושבי הנגב. הם הקימו את שדות לחיש, והם שלטו ב-5,000 דונם ואיבדו אותם ביחד. בסופו של דבר, הפועל המזרחי החליט להעביר את השליטה בפועל פה ואת ההנאה מהמקום לידי מסורת יצחק שנמצאת ליד נגבה. כמו שאתם יודעים, כבר בערך, אני חושב, משהו קרוב ל-15 ויותר שנים, מסורת יצחק עובדת בשיתוף פעולה חקלאי עם נגבה. שומר הצעיר של נגבה עובדים עם אנשי הפועל המזרחי ממסורת יצחק. יכולים להסתדר גם, לא תמיד רק לריב. וזה מחזיק מעמד, תפו שנים, ופגשתי אותם פה. גם בעמק ככה. פגשתי אותם פה בעבודה, הם עובדים יחד, הם חברים, כולם היה רק מילים טובות אחת על השני, הם מסתדרים נהדר, וזה ממש מחמם את הלב. ואז בסופו של דבר, בפועל, המסגרת שמחזיקה כבר בשנים האחרונות את האזור נקרא גדש דגנים, על שם נחל דגנים, שאנחנו עברנו ליד בית אפה, היה מין ערוצון קטן כזה שהולך לכיוון מסורת יצחק מנגבה. אז הגדש נקרא גדש דגנים, גם החווה הזאת קיבלה את השם דגנים, ובפועל אנשי נגבה ומסורת יצחק מחזיקים את המקום. בעבר עבדו פה מאות פועלים, שריד קטן נשאר בתוך החווה של בתים מתים למפול, היום רק כמה תאילנדים שעוזרים פה גרים בבתים האלה, אין פה יותר משפחות יהודיות בכלל, בסך הכל לקפוץ במסורת יצחק ונגבה לפה זה סיפור קצר ביותר, והיום עובדים פה פועלים, כמות קטנה מאוד של פועלים, מספר קטן מאוד של פועלים, כיוון שהכל פה מאוד מאוד מתקדם, ממוקן, ואין צורך בהרבה עבודת כפיים. זהו, זה לגבי חוות מרים שכבר בעצם לא קיימת של התוואי. יאללה, תחנה הבאה, אנחנו הולכים לבית אימא. כפר ערבי הוא שמו בית אימא,
נוהגים לכתוב את שמו עם ת', אם תחפשו בת', בדרך כלל לא תמצאו כלום. לפני שדבר טיפה על הכפר, אני רוצה לנצל כמה דקות לטובת העניין המרחבי כולו, הגיאוגרפי מרחבי שאנחנו נמצאים פה. אני מפנה אתכם, אמרנו שזה סיור מספר 7 בסדרה של נחל שקמה. אנחנו כבר היום בעיצומו של נחל אחיש, לא פה, מה שאנחנו עושים, מה שהיינו בטיולים האחרונים. זו השלמה לדברים משנה שעברה. ולמה זה קשור לנחל אחיש, לנחל שקמה, נראה קצת תמוע. אז קודם כל, אם נסתכל מערבה, אתם רואים עיר גדולה, והיא אשקלון. ואז אם מישהו ישתתף בטיול הראשון של מוצא נחל שקמה לים, נוכל שאשקלון היא צדק חשוב בעניין של שקמה, ולכן זה מסתדר שנחל שקמה נמצא לא יותר מדי רחוק מדרום מערב לנו, אוקיי? באזור יד מרדכי, באזור של היער, שמשמאל יער קרמיה, בצד הדרומי שלו. לא מאוד קרוב למידה הישראלית, גם לא מאוד רחוק כמובן. ולכן, גם מבחינת הטופוגרפיה והשיפועים של השטח, האזור שלנו מתנקז ברמת יובלים, ברמת, אציין שני נחלים, מתוך כל האלה, מתוך כל הרשת הניקוז שישנה כאן, יש שניים בולטים יותר, הם נשפכים ושייכים לאגן של נחל שקמה, ונשפכים אליו באזור יד מרדכי. הנחל האחד הוא נחל גאה, שהולך פחות או יותר בקו ישר לכיוון של תלמי יפה ולכיוון אשקלון. ואחר כך, בנחל הישמי יש גם יישוב גאה פה. והנחל השני שהוא מפורסם יותר הוא נחל עובד, כמו לעבוד. נחל עובד, ביקרנו בו באזור של אוביליסק לפועלים המצרים, שהוא קרוב ליד מרדכי, אוביליסק של הכוח של חיל המשלוח המצרי של עובדי כפיים, שבאו לעזור תמורת כסף, תמורת תנאים די עלובים, אבל באו בכל זאת ממצרים, חלק בגיוס כפייה, ושנעו יחד עם הכוח במלחמת העולם הראשונה עם הכוח הבריטי לכיבוש הארץ. ולכן יש להם שם אוביליסק, לא נרחיב על זה כמובן. הייתם בנינו שם, נכון? הייתם יחד עם, נכון, במסלול מספר 1 של נחל שקמה. היה לנו נחש שם, נחש. גם נחש היה. נכון, נכון, יפה. בגלל בית הקברות, האזור זרוע טילים קטנים של הקברות של אותם פועלים מצפינים שהם נעו בעיקר לאורך צירי הרכבות. לא נרחיב לכיוון הזה. בכל אופן, אותו נחל, נחל עובד, שעבר ממש מיד האוביליסק, והצטרף מעבר לכביש החוף מדרום ליד מרדכי, ליד הגדר שלו, הצטרף לנחל שקמה, הוא מנקז קצת מדרום לנו את אזור רכס חוליקת הגבוה. זאת אומרת, זה משהו כמו 2 קילומטר מכאן דרומה, לא יותר, הוא כבר עובר שם, והוא עושה סיבוב והולך נשבע לתוך נחל שקמה. אז יש הקשר, כמו שאמרתי, חלק מההגנה. לגבי העניין הזה של מישור החוף, להזכיר, בחודשים האחרונים הסיורים שלנו הם בראש נחל אחיש, וגם לפני זה היו בסיומו, או יותר נכון בראשו של נחל שקמה, ולכן היינו כל הזמן בשפלה, והרבה זמן שאנחנו לא במישור החוף, אז לכן חובה להדגיש שאנחנו חזרנו למישור החוף הפעם. אנחנו לא בשפלה, המסלק כאן הוא שונה. פעמיים נתתי פתיח לעניין המאפיינים הגיאוגרפיים של מישור החוף לעומת השפלה, פעם אחת בטיול בנחל שקמה, שהיה טיול מספר 2 באזור אתר שמחה, ופעם שנייה בגבעה 60, גבעת תרנגול בקיבוץ ארז. הדברים עלו ליוטיוב, ומי שרוצה, אם לא לקרוא בספרים ורוצה לקבל את זה יותר מוגש עם כל אולי השגיאות שעשיתי שם, יכול לראות את הדברים ביוטיוב באתר של עמיתים. לכן אני אקצר מאוד פה, וכדי לשרת אתכם בעניין הזה רק אומר שאנחנו נמצאים כאן בעיצומו של מישור החוף, אנחנו ממש במרכזו, מבחינת לא האורך, מבחינת העובי, מבחינת קו הרוחב שלו, בין הים שנמצא בחופי אשקלון, בצד המערבי של אשקלון, לבין קו הרכבת נען, לוד, נען, באר שבע, קריית גת, כן? הקו הזה הוא קו כביש 6 במקום ההוא שם, מחלף קריית גת. כל אלה מהווים את קו המעבר לשפלה, לשפלה הנמוכה באזור ההוא. לכן אנחנו יחסית רחוקים משם, ואנחנו בעיצומו, במרכזו
של רצועת האורך החשובה הזאת שהיא מישור החוף, שלא מעטים מכם בטח מתגוררים בה. רצועת החוף שבמקום הזה מכונה מישור החוף הדרומי, מכיוון שמי הירקון, או יש אומרים מנחל איילון, באזור מקווה, זה פער מאוד קטן ביניהם, יחידת הנוף קצת משתנה, המאפיין העיקרי הוא שקו החוף הולך ומתעגל ונכנס מערבה. כתוצאה מזה היחידה הולכת ומתרחבת לעומת השרון וצפונה, וגם בעיות הניקוס כאן הן שונות, ולכן אנחנו לא נמצא באזור הזה ביצות כמו שהיינו מוצאים בעבר באזור השרון. והעמקים שאפשרו את היווצרות הביצות והחסמים של רכסי האורך שלא אפשרו יציאת המים אל הים, כאן הם קצת שונים. לכן יש בעצם מאפיין, תת מאפיין, שמבדיל בין מישור החוף הדרומי למישור החוף הצפוני, שעולה ונמחת ומתקטן לכיוון הכרמל שפורץ אל הים באזור חיפה. אצלנו ההפך, זה הולך ומתבדר, הולך ונמתח ומגיע, וממול בים קורה תהליך הפוך, שעדן היבשה, אותו קרקע שהיא בעומק לא גדול של עשרות מטרים מתחת למים של הים, אם בצפון זה מגיע לשני קילומטר פנימה, אז זה נופל לעומקים עצומים יחסית, כאן זה הולך בערך קרוב ל-12 עד 20 קילומטר פנימה, לתוך הים גם. זאת אומרת, יש לנו פה איזו תופעה גאולגית קצת שונה. ועוד דבר שגם דיברנו עליו, שאופייני לשפלה, מאיזושהי סיבה הרום, הגובה של יחידות הנוף, ככל שמדרימים, הוא גבוה יותר, באזור מישור החוף ובשפלה. אמרנו שלגבי השפלה הזכרנו שהשיא הוא בהר להבים, ליד קיבוץ להב, שאנחנו סיימנו בחטיבת הנוף הזו בסיום הסדרה של נחל שקמה, וגם ברכסי הקורקר, שאנחנו ניצבים על חלק מהרכס הזה, רכס חוליקת באזור הזה, הגובה הולך, הוא מגיע לסיוע בחוליקת עצמה שנהיה עוד מעט בה, ומגיע ל-138.5 מטר, ויש אומרים במדידות אחרות 140 מטר מעל פני הים. תזכרו את אזור רחובות, אזור ראשון, גבעתיים, הגבעים, ארז שהיינו בה, 60 מטר, 70 מטר, 80 מטר מעל פני הים. אנחנו מדברים על 138 מטר, זה בולט בצורה משמעותית לעומת הגבעים האחרים, וגם זה נמצא בחלק הדרומי של הרכס. רק במילה אחת, כי זה די משעמם אולי להתעסק עם זה בהרצאה פרונטלית, בלי להראות דברים במפות ולראות את זה במצגת. מישור החוף באזור הזה מתחלק בצורה ברורה לארבע רצועות אורך. ההתחלה היא על קו המגע עם המים. יש לנו רכס קורקר אחד ששקוע ברובו בתוך הים, ואנחנו רואים אותו באזור הילטון בתל אביב למשל, בולט החוצה, ולשרון הוא יותר בולט החוצה, כאן הוא יותר הרוס. יש חטיבת נוף של דיונות, של חוליות, מאוד משמעותית, בעובי של כמה קילומטרים, מאשקלון לכיוון שלנו. בראשון זה בולט, ביבנה זה בולט, מצפון לאשדוד זה בולט. המחים. כן. ולאחר מכן יש לנו עוד שלושה רכסי קורקר, ברובם הרוסים, אז אנחנו ברוב הזמן לא רואים את זה בצורה ברורה, ואנחנו נמצאים על אחד הרכסים הגדולים והחשובים ביותר שמתחילים מאזור רמלה, עוברים דרך גבעות ברר של גבעת ברנר רחובות, ממשיכים לכיוון גדרה, וגדרה גם יושבת על רכס, ואחר מכן קצת מונמחים ומתרסקים באזור גן יבנה, ומופיעים לנו עוד פעם כאן, באלכסון. זה הולך באלכסון, זה לא הולך ממש לאורך בקו מקביל לים. אז יש לנו מספר רצועות אורך שכאלה, לא ניכנס יותר לפרטים בעניין הזה, ולאחריהם הרצועה האחרונה. אז זהו, הרצועה האחרונה, בדיוק עכשיו נכנסתי לזה, היא עניין של קרקעות חמרה, מין עמקים שקרקעות חמרה משמעותיים, ואז אנחנו עוברים ליחידת השפלה, שהיא יחידה סלעית שונה, עשויה מקרטון. הסלע השולט כאן, אם יש סלע, הוא ברוב המקרים, אצל הגיאולוגים גם האדמה זה סלע, אבל נאמר את זה בשפה של הרחוב, של הדיבור, הסלע הוא סלע קורקרי, כלומר סלע קרטון נמנרי עליו בשפלה. זאת אומרת, ההבדל העיקרי בין השפלה לבין מישור החוף הוא בזה שאנחנו עוברים מסלע קשה יותר, קרטון מכוסה נרי, לסלע רך יותר שהוא מופע יבשתי של תופעה ימית, שהוא סלע קורקר. הרבה קונכיות למיניהם, עם צידן, שבכל כל זה, זה בעצם דיונות שהתאבנו, שהפכו להיות אבן, ולכן אפשר לראות אפילו את קווי הרוח לפעמים בתוך נכסי קורקר, אפשר לראות שיפועים
איך, איך, איך הדיונה התייצבה והתאבנה לאט לאט במשקעי סידן. טוב, לא ניכנס לזה יותר העומק. גבעה 69, זה מספר מציין גובה. גובה. כמו גבעה הזאת 138, יש פה גבעה 131.2, גבעה של ארז נקראת 60.4. זה הווי של תש"ח, כולם היו משלטים בגלל שהם היו קצת פיקים קטנים בסביבה שלהם והיו קוראים להם לפי הגובה, בדרך כלל בלי שמות אחרים. כן, כן, ואני בטוח שזה לא הגובה הנכון, כיוון שאז המדידות היו בכלים של אז והם לא מדויקים. עכשיו לגבי היישוב עצמו, הערבי של המקום הזה, מילה אחת ונזכה. אמרנו ששם היישוב הוא בית אימא. זה כפר קטן, הוא נוסד כנראה בסוף המאה ה-19, כנראה שהכלסו אותו, אני יושב פה על, מתוך אתר, חלקו מזוכרות וחלקו ממקומות אחרים, אני אספתי את החומר. ובית אימא, למשל ב-31 שהמנדט ספר פה נפשות, במסגרת סקר, מנה 760 נפש, אבל ב-45 הוא כבר מנה 1,060, קצת תמוה, עלייה כל כך גדולה בתוך כמה שנים, אבל בכל אופן זה מה שהמנדט מוסר במפקדים שלו. הכפר הוא כפר מוסלמי, היה כאן מסגד, היו כאן, נשאר רק המבנה הזה שהוא כנראה בית שייח או משהו כזה, וסביבו היו גם קצת חנויות, ואמרתי מסגד, רוב הבתים היו בתי בוץ, לכן זה מאוד מייחד את הבניין הזה שהוא כנראה איזשהו אפנדי רציני שחי פה. רוב שטחי חוות מרים יושבים על שטחי הכפר, גם הכפר גידל גידולים של דגנים והיו לו מטעי פרי, תאנים, שקדים, והיה לו גם גני ירק. למה הכפר נמצא במצב שהוא נמצא? למעשה כל הגבעה כאן היא גבעת הריסות, מכיוון ש... אז ידעו לטפל במבצע יואב, לקראת סוף מלחמת השחרור, הצלחנו להשתלט סוף סוף על הקטע, האזור הזה, נרחיב על זה בחוליקת, לא אכנס עכשיו, ואז כוח של גדוד 54 של גבעתי, בלילה שבין ה-18 ל-19, שהוא לילה משמעותי שנשמע עליו די הרבה גם בקרבות בחוליקת, חלק מהכוחות של הגדוד עשו תפנית ולא המשיכו במאמץ העיקרי על חוליקת, שתכף שנעלה נראה אותה, היא ממש קרובה לפה והיא גבוהה, 138.5, וחלק מהגדוד אם כך פנה וכבש, והוא היה גדוד הרזרבה נקרא לזה, גדוד העתודה של הקרבות כאן, והוא הצליח לכבוש ולסלק מפה את תושבי הכפר בצורה זאת או אחרת, ולאחר מכן נרסו את הכפר. אנחנו נטפס ונעלה פנימה לתוך הכפר, אני מבקש שתהיו זהירים מבורות, לא ליפול לתוך בורות, יש די שפיעה גבוהה, אבל אני רוצה לחתוך לדרך האפר בצד השני, אז תעשו את זה בבקשה בזהירות. עדיין זה לא המקום, אפשר לנוח קצת כמובן תוך כדי זה שאני מעייף אתכם בדיבורים. אנחנו בעזרת השם כשנגיע ל-138.5, המשלט הגבוה והניסה של חוליקת מתוך שישה שהיו, אז שם אנחנו נעצור גם לחילה, יש שם שולחנות שאני מקווה שהם לא דפוסים. אתם כבר רואים שאנחנו נמצאים במקום שקודם כל בתוך, בליבו של מטע, שהוא מטע שקדים, שהוא חלק מחוות גנים, מחוות מרים ההיסטורית, אבל זה שינטוע, אלה עצים יותר צעירים, יש פה אלפי עצים של נראה מי האמא של הגרוזים? אחד המטעים הגדולים, אחד המטעים הגדולים ביותר בארץ. אז כאן פתאום לא ניצלו את הקרקע ולא ניצלו את מערכות ההשקיה של כל מטר שטפטפת, חבל שלא יהיה עץ, ונותרה סוג של קרחת. והסיבה היא, שתי סיבות לדבר. האחד, אלה שיצרו את הקרחת או שמרו את הקרח ולא שינטעו את המקורבים לצלחת, מקורבים לאנשי הארגון הזה של חוות גנים, תכף אומר מי זה, ולכן הם יכלו ברשות לעשות את מה שבאופן כלכלי פשטני לא היה נראה לנו הגיוני שיעשו. ודבר שני, הצדקה היא הצדקה משמעותית, וזה בן ואח שנהרג בדמי אביו לא כל כך מזמן. איזה שנה? 2007? סמך זין. 2007, אוגוסט 2007, וזה לזכרו. אנחנו נמצאים באתר הנצחה קומפקטי, חמוד, שהוא פועל של משפחה, לצערי טיפה
כבר יש כבר ירידה בתשומת הלב, כנראה שאין להם כבר כוחות לחזור, הם גרים בגליל ולכן זה קצת רחוק ממעוזה. מדובר על משפחת תור תף וו רייש, לא קשורה לאנשי חברון וקריית ארבע ולא לחווה במעון, הם נצר אחר בכלל, כך הם הסבירו לי. מורה דרך ידוע ממצפה נטופה, יצחק תור, זה האבא. נכון. נו, נו. יצחק תור, יש לו... יצחק תור הוא מטירת צבי במקור. כן. הנה, עכשיו ידעתי שאתם תדעו יותר. הם מאוד היו שתקנים, לא רצו יותר מדי לספר לי. לא מסיבה רעה, אבל הם... דרך היהודים, מה אתה הולך לעשות רעש מאיתנו? אנחנו לא הסיפור, ידידיה הוא הסיפור. וידידיה הבן שלהם, אחד הבנים שלהם, מי שמנהל את הצד של המטעים פה בחוות גנים הוא יובל תור, ויובל הוא אח של, ידידיה. לכן יובל, כשזה קרה, שהוא ישבו שבעה באב, אני חושב שזה האב עדיין, או אולי אלול, של תשז, 2007, אוגוסט 2007, בהיותו איש מטעים, תוך כדי שיחות, וגם אבא שלו בא להבנה רצינית בגידול עצים, למרות שהוא מורה דרך, אולי בלי למרות, עד כדי כך שראיתי שאפילו פרופסור שמידה מודה לו על הדרכות בעניינים בוטניים שקשורים לעצים, והערת זוויות מיוחדות בסיורים בגליל. בכל אופן, יובל עלה על הרעיון וסיכם עם המשפחה תוך כדי השיבה במצפה נטופה, השיבה על הבן ידידיה ז"ל, שינציחו אותו באמצעות מטע של שקדים. ואז הוא ארגן את החברים של ידידיה, והם באו לפה ונטעו, או שתלו יותר נכון, משהו בסביבות 1,000 שתילים של שקדים מסביב לקיפקה הזאת הקטנה, ואותה, כיוון שיש בה שרידי יישוב ביזנטי, הם הקדישו לידידיה. מה קרה לידידיה? ידידיה נהרג בתאונת עבודה חקלאית באותו קיץ ארור, והוא בן 18 בסך הכל, הוא בוגר, היה בוגר שמינית של ישיבת חספין, הוא עצמו יליד מצפה נטופה. מה שקרה, הוא היה מנהל העבודה שם, יובל הסביר לי, ובעמולה של כתיף שקדים, לכן בא הרעיון להנציח אותו במטע שקדים, שממילא מסביב מרחב של שקדים. חבר שהוא גייס, הוא גייס בני נוער לאיבוד חלקה, או מטע יותר נכון, של שקדים בבקעת יבנאל, ואותה חלקה שייכת למושבניק מארבל, והמושבניק מאוד שמח על ידידי, הוא היה בחור מאוד מוכשר, הוא ארגן, הוא הביא קבוצה של קוטפים, אלה אותם על טרקטורים, ואחד הטרקטורים, ידידי נצמד אליו בלי ממסים, הוא עשה סיבוב והוא פגע בו בצורה קשה במפרקת, וזה היה אבוד, הביאו אותו לפוריה שהיא סמוכה מאוד, אבל לא יכלו להציל אותו, ובגיל 18 הוא נהרג, עד כמה שזה מצער, ולכן המשפחה מקיימת כאן השכרה שנתית, אז הם משקמים את המקום יותר. ואמרתי שהמקום נבחר בגלל שרידים ביזנטיים, אם תסתכלו מתחת לעץ השייזף המאוד בולט כאן, למה הוא כל כך גדול? שורשיו בתוך בור מים ביזנטי, ממש הוא צץ ועולה מתוך בור, יש שרידי רצפה מאבנים גסות, סוג של פסיפס חלוקים כזה בפתח הבור, הבור מאוד מרשים, יש לו קונטורה מאוד יפה, הוא בור גדול, שירת כפר ביזנטי שהיה כאן, ויש עוד איזשהו באזור כאן שאני לא התארתי, רצפת פסיפס ממש שנשאר, ראיתם? אז יופי, חדי עין ממני. יש שרידים של פסיפס לבן, פשטני כנראה לאיזשהו מתקן חקלאי. הארכיאולוגים כמובן יודעים שהיו כאן באזור הזה בתקופה הביזנטית יישובים. יש לנו הזדמנות, חודש ניסן, ראש השנה של היהודים למלכים, אומרים את ברכת האילנות, חודש האביב. תהי רצון מי שירצה לבוא אחר כך להגיד, אני אתחיל בפסוק, זינועם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננהו. יש את הפריחה של הזית מימין ואת הפריחה של ההדר משמאל, זה שעתות משמאל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שלא חיסר בעולמו כלום, וברא בו בריות טובות ואילנות טובות ליהנות בהם בני אדם. יש פה עוד 150 בנגבה.
למה שקדים דווקא? זה עכשיו מוכחים מאוד, מה עושים את זה? כמו כל מצווה, רב ולא חשבים לייצור בעיקר. ענף ש... ייצור, וואו. הביקוש שלו עולה בשנים האחרונות. לאיזה מדינה אתם יוצאים? יוצאים לכמה מדינות. היום הביקוש שעולה הוא עולה בעיקר באסיה, שם גילו שאפשר לאכול את זה. איך אתה עושה את הקטיף? הקטיף הוא מניעור של הגזע ואיסוף מרשתות. באוגוסט בערך. זה מוכן למיכון, הרוחב בין השורות זה כדי שהכלי יכול להיכנס. רגע, זה קוטפת? לא, זה חצי ממוכן, בוא נגיד ככה. מנערים את העצים במכונה ואוספים מרשתות צורה ידנית. הכנסנו בשלבים הראשונים איזו מכונה קצת יותר. לא היה יעיל, אז חזרנו לשיטה הזאת. אין נזק לעצים בניעור? יש איזשהו נזק, אבל... מתגברים. מתגברים. העץ מתגבר. אז מה, אתה קוטף את זה ומייבש את זה? כן, קוטפים, מייבשים. בשמש? כמה אחוז יורד בניעור הזה, כמה נשאר על העץ, כמה יורד? הקטיף שזה ירוק? הפחת הוא קטן מאוד. תגיד לי, השקד הירוק השעיר, שנקרא שקדוניה, זה אותו שקד בשלב של אחר של המשלב? לא יודע מה זה שקדוניה, אפשר לאכול אותם גם כשהם ירוקים. עכשיו עוד לא, אבל... עכשיו הם נזל בשניהם. שאלה לך, איש השקדוניה זה שסק. לא. שם אנחנו ממשיכים, תודה רבה. מה של המשפחה של ישראל? זיסק? זיסק. רגע, שאלה עליך, יש השפעה של מחלת הדבורים על השקד פה? מחלת הדבורים. קראתי שבקליפורניה יש בעיות גדולות עם שקדיות בגלל מחלת הדבורים שלא עושים את התפקיד שלהם. אנחנו מכניסים כברות באופן יזום. יש מגדלי דבורים שמכניסים פה כברות, תמורת תשלום. בעונה נכונה. מי משלם למי? ארז. הוא משלם לדבוראים. מי זה ארז ויד מרדכי? לא. ארז? מישהו מאביגדור. אין בעיה זו. מאוד תלוי בפעילות של השנים. שנים שהאביב הוקר. פחות פעילות. תודה.